שלום משה, ברוכים הבאים. כאן זה מרכז לוזן להעשרה ולטיפול בילדים ובני נוער. אנחנו נפגוש בפנים להקה בשם נגב ישראלי. כן, ילדים מעוטף עזה, חלק מהתרפיה שלהם, הם לומדים מוזיקה והם באמת מקצוענים להפליא. אני מתרגש לפגוש אותם. משה, אני חייב לספר לך, יש לנו פה איזושהי עסקה טובה עם קרן היסוד, הגוף המדהים הזה, שבאמצעות קהילות בכל העולם, תומך בנו תקופה ארוכה מאוד. התרומה היא לא רק פיזית, תרומה פיזית אפשר להשיג אולי במקומות אחרים, אבל הערבות ההדדית והדאגה והטלפון בעת חירום, מה שלומכם, מה אתם צריכים, הם פשוט מרימים פה את העסק. ואנחנו צריכים להיות חזקים, להחזיק בארץ ישראל, ליישב את המקום הזה, לגדול ולגדל את הדור המדהים הזה, דור העתיד שלנו. בהחלט מדהים. טוב, תשמעו, אחרי הרבה שנים של שהייתי מורה בבית ספר למוזיקה ושופט בכל מיני מקומות, תמיד אני מחפש מה לתקן, מה לשפר, ואין לי כל כך מה להגיד לכם. זה פשוט מדהים. מה שאני חושב זה להצטרף אליכם בזמן שתשאירו, ואני אהיה חלק מהמקהלה שלכם. אם אפשר להביא לי חולצה גם, כמו שלכם, שנהיה ביחד, אז... עכשיו אנחנו להקה אחת, אני ואתם להקה אחת. זהו, הופך להיות אחד מכם. אני רק רוצה להגיד שלפני לא מזמן היה שולחו פה שוב אזעקות, צבע אדום, רגילים. אז הדבר הראשון שכתבו פה בקבוצות וואטסאפ זה בטח משה לא יבוא. קודם כל, תודה רבה בשם כולם שבאת, למרות הכל, אנחנו יודעים שזה לא פשוט לכל אחד להגיע לפה, ונהיה בהופעה בעזרת השם ביחד. תודה רבה לכם. אני רוצה לומר לכם שבאתי לחזק אתכם ויצאתי מחוזק בעצמי, מסופק, ואני רוצה לומר לכם תודה, באמת. תודה לכם. תודה, חברים.